איך עומדים בביטויים. זה מתחלק לשלושה חלקים. קודם כל, צריך לדעת שזה אפשרי. כי אם אדם חושב שזה בלתי אפשרי, הוא לא יעמוד בזה. אבל זה אפשרי. סיפור יוסף, בחור בן 17, לשים את הטלפונים בנושא שלה. בחור בן 17, ואשת פוטיפר מנסה לפתות אותו כל יום, כל יום, כל יום, והוא עומד בזה. ובסוף הוא מגיע לבית הסוהר, וגם שם יש פיתויים נוראים, 12 שנה בבית הסוהר, וגם שם היא מנסה לפתות אותו, והוא עומד בפיתויים. אחר כך הוא עוד הרבה שנים. באקזיל גיל הוא נפטר, הוא זוכר, 100 שנה, בארמון פרו, ועומד בפיתויים. סימן שזה אפשרי. איך זה אפשרי? הרי הפיתויים הם חזקים. תשובה. ומסברים שיש בעיות פסיכולוגיות, סוציולוגיות, השפעה, כל זה ידוע. אלא יש באדם משהו חזק, בן חורין, זה הנשמה. הנשמה היא ויפח באפיו נשמת חיים. היא משהו אלוקי. האדם הוא היחיד שיש לו נשמה. לבעלי חיים אין נשמה, וגם למלאכים אין נשמה. אין להם בחירה חופשית. האדם הוא היחיד שיש לו בחירה חופשית. עם ריבונו של עולם. שניים יש להם בחירה חופשית. ריבונו של עולם ואדם. ואיך האדם יש לו בחירה חופשית? כי יש בו חלק אלוקה ממעל. יש לו נשמה אלוקית, יש לו בחירה חופשית מוחלטת. על זה עומדת כל התורה. כי אם אין בחירה חופשית, אז אין שכר ועונש. הכל עוול. וכתוב בתורה הרבה פעמים, אני נותן לפניכם הטוב והרע, ובחרת בחיים, ובחרת בטוב, וזכר. לכן זה הדבר ראשון. צריך לדעת שזה קיים. יש שלא מאמינים בבחירה החופשית. נוצרים, חלק, מוסלמים, חלק, לא מאמינים. אז זה כמובן, זה פתח לכל רשע. מה אני אשם שעשיתי דבר רע? מה אני יכול לעשות? אני בחירה חופשית. אז אפשר לעשות כל פשע וכל רשע. כי לאדם בחירה חופשית. אבל זה לא נכון. יש לו בחירה חופשית, הוא מחליט לעשות מה שהוא רוצה. אלא אם כן הוא חולה נפש. אנחנו חולה נפש, אין לנו טענות. חולה נפש עשה דבר רע, מתחשבים בו, אוהבים אותו, אבל אנחנו לא מדברים פה על חולה נפש. אנשים נורמליים. אז קודם כל צריך לדעת שזה אפשרי. זה ראשית המלחמה. ראשית המלחמה היא הידיעה שאפשר לנצח. וחייבים לנצח. עכשיו, איך מנצחים? נצחים מלחמה קרקע אוויר. אוויר זה מחשבות. קרקע זה מעשי. אסטרטגיה מעשית. אבל קודם, אוויר. האוויר זה לדעת שכל הפיתויים האלה זה שטויות. זה שטויות. צריך לחשוב על זה כדי להבין שזה שטויות. לאכול,
ולשתות זבל. זה שטויות. ודאי צריך לאכול ולשתות. זה שטויות. זה שום דבר. אלא זה ערך. נשים, בנות, זה שטויות. לא, לא אמרתי להתחתן, ודאי צריך להתחתן. ולאהבה ואחווה ושלום ורעות. אבל כל הדברים האלה. זה שטויות. איך אומרים? תביא לי שלושה נימוקים למה זה לא שטויות. אין אף נימוק. היצר הרע הוא מרמה שזה שווה, וזה לא שווה כלום. כמובן, זה קשה לחשוב דברים כאלה בחברה המערבית, שכל היום נותנת חשיבות להנאות האכילה ולהנאות הנשים, מלא סרטים עם נשים. ובסמארטפון 2 מיליון אתרי זימה. 2 מיליון. זימה לכלו. אז כל הזמן חושבים שזה שווה. אבל זה לא שווה. אברהם אבינו, הוא לא ידע ששרה יפה. והייתה יפה? מה זה יפה? הייתה כל כך יפה, שבגיל 90 היא הייתה יפה כמו בחורה בת 18. ושפרעה בכל מצרים לקח אותה. כדי להיות בגיל 90 יפה כמו גיל 18, זה מופלא. הוא לא שם לב. זה לא מה שהוא חיפש אצלה. לא שם לב. שטויות. אז זה באוויר. הוא אדם מחפש כבוד. הנה כבוד. פעם היה רב גדול. הגיע לעיר, קבלת פנים, רוקדים, שרים, מנגנים, באים לקראתו עשרות אלפים, מאות אלפים. הוא אמר, אני יכול להיכנס לאיזה חדר 5 דקות. בבקשה. אחד היה סקרן, התחבא תחת השולחן, תחת הלורון. הוא רואה שהרב אומר, שלום כבוד הרב, כל הכבוד לכבוד הרב, איזה כבוד יש לנו כל הרב. ככה לועג. כי בסוף הוא פחד. עושים לו כל כך הרבה כבוד, בסוף זה יעלה לו על הראש. אז הוא לועג לעצמו. כדי להציל את עצמו. זה שטויות. כסף זה שטויות. ודאי צריך כסף. כדי לחיות. אבל צריך מיליונים. זה שטויות. בגדים. זה שטויות. מה, קר לי? ודאי צריך בגדים. זה לא להתחמם וצנוע. אבל אתה בטוח שצריך לקנות חולצה ב-500 שקל? ומכנסיים ב-600 שקל? שטויות. חולצה, ביד שנייה, חדשה יפה, 2 שקל. סוודר 2 שקל, עוד סוודר כיכר לי 2 שקל, נעליים 2 שקל, הכל 2 שקל. מה? בבטן, יד שנייה, אבל יש בכל מקום. אתם יכולים לבוא יום אחד, חנות יפה מאוד, זה שתי חנויות. יש חנות זה יקר, 2 שקל. יש חנות זה זול, שקל. אבל החנות הזולה היא פתוחה רק יום שישי, מ-8:30 עד 10:30. מה? מהחנות שבבית הכנסת, למעלה. למטה. שבגן הזה שם. שבוודי, כן, כבר למטה. זה היקרה. יש לי 25 נכדים, צריך לקנות להם מתנות. אני יכול להגיע לפשיטת רגל. ויש דברים, צעצועים, דברים וזול, בגדים וכו'. זה בגדים טובים, זה שטויות. שטויות. איך?
איך אדם נוטה. אגב, מכנסיים טובים יש שם, אבל האופנה זה מכנסיים קרועים. אם זה לא שטויות, אני יודע מה זה שטויות. למה מכנסיים קרועים? זה שטויות. יכול להיות אדם, הוא פועל, הוא עובד, המכנסיים שלו קרועות, טוב, מה נעשה, אין לו כסף, ממשיך מכנסיים קרועות. אבל אתה קונה מכנסיים קרועות? זה מטורף. מטורף לגמרי. גם יותר יקר. מה? גם יותר יקר. ודאי זה יקר מאוד. מי שאני, יש טכניקות איך לעשות את זה. איך לקרוע, איך לשים למטה, וכן הלאה. צריך לעשות טוב, שזה לא יברח. זה מטורפים. משוגעים. פעם הייתה אופנה, זוכר, מכנסיים. כזה, צמוד, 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 עם כספו וכספו. אי אפשר להכניס כלום. זה לא כמו כיס כזה, יכנס הרבה. פה, אז הבן אדם הולך. עם ביד, ארנק, טלפון, ממחטה, הולך ככה, כי אין לו איפה לשים בכיס. איזה מטורף. שעונים, ודאי סוף שעון. יד שנייה. שלושה שקלים. זה השעון הזה. יש שעונים ב-1,000 שקל, יש שעונים ב-10,000 שקל. ככה עולם של מטורפים. לעשן. זה שטויות. איך הרב צודה קרא לזה? חבילות עשבים מגולגלות. הוא לוקח חבילת עשבים מגולגלת, שום פה, מדליק, עושה... מטומטם לגמרי. אחרי שהוא יתרגל, אז יש לו התמכרות. זה משהו אחר. איזה שטויות. הקיצור, זה אוויר, קרקע אוויר, אוויר. להבין שזה הבל הדברים האלה. אדם הוא מת, הוא לוקח את זה איתו? לא. אז איך אנשים? אנשים לא נורמליים? מה קרה לאנשים? מטורפים לגמרי? תשובה. כשהיצר בא לאדם וחווה, הנחש. הנחש הזה היה גדול מאוד. היה גדול כמו גמל. ונחש לא מדבר. אלא מי שהוא רחב על הנחש. ומי שרחב על הנחש, הוא שדיבר. לא הנחש. רק כתוב הנחש דיבר, הכוונה הרוכב. ומי רחב על הנחש? אומר, הגמרא אומרת, שהיה רוכב על הנחש, והקדוש ברוך הוא מצפצף על הנחש ועל רוכבו. מי זה רוכב על הנחש? אומר הרמב״ם במורה נבוכים, היצר רע. אז מי זה הנחש? הדמיון. היצר רע רוכב על הדמיון. בלי דמיון, הוא לא יכול לעשות לך כלום. בלי דמיון, אתה דוחה אותו על הסף. אלא הוא רוכב על הדמיון. דמיון, ענק, ענק, ענק. ואז הוא מצליח לספר לך סיפורים. והקדוש ברוך הוא צוחק על הנחש ועל רוחבו. אבל אנחנו לא צוחקים, אנחנו. אתה רוצה לצחוק על הנחש ועל רוחבו? כן. תלמד, פסוקים, תורה. תצחק על הנחש ועל רוחבו. זה בגלל הדמיון. אנשים על פני כדור הארץ, חיים חיי דמיון. אבל אנחנו יודעים שזה אויב ולוחמים. אני לא מדבר על דמיון טוב, שאחד ימציא את החשמל ואחד ימציא את הרשם קול. לא על זה מדבר. דמיונות. אחד דמיין שאם נסתלק ונחריב את גוש קטיף יש שלום. מה זה אחד דמיין?
רוב העם היושב בציון דמיין את זה. אבל זה מטורפים. אני הייתי הולך, ממקום למקום. הוא אומר, תסבירו לי איך, תן צ'אנס לשלום. דמיון חולני. אז מה, למה הם, לוקחים את הדמיון הזה? כי הדמיון הזה נעים. נעים לחשוב שיהיה שלום. אבל אם לא נעשה, יהיה פיגוע. יהיו פיגועים, אבל עכשיו יש פי 10 פיגועים. דמיון. אבל יצאנו בזול יחסית. הרסנו את החיים ל-10,000 אנשים, ומתו כמה. אז המון 10,000 אנשים. כן. אני אספר לכם סיפור יותר חמור של דמיון. הייתה מדינה אחת, ומדינה אחרת רצתה חתיכה של המדינה הזאת. אותו דבר. וכיוון, כדי לחסוך מלחמה, אמרו, בסדר, ניתן להם את החתיכה הזאת. זה הגרמנים, שרצו חתיכה של צ'כוסלובקיה, שנקרא חבל הסודטים. הם אמרו, יש שם 700,000 גרמנים, זה שלנו. צ'כוסלובקיה אמרה, זה שלכם, יש גרמנים. זה מדינה שלנו. אבל הייתה מלחמת העולם הראשונה, שנהרגו 15 מיליון. אמרו, מה, עוד פעם מלחמה? עשו ועידה. הגרמנים המרושעים, האיטלקים שעזרו להם להרשיע, האנגלים הפחדנים, הצרפתים שעזרו להם לפחד, והחליטו לתת את זה לצ'כוסלובקיה, לגרמנים. אבל הצ'כוסלובקים אמרו, אבל רגע, רגע, רגע. א', זה שלנו, ב', אם זה יורד, כל ההגנה שלנו נופלת. אמרו להם, אתם לא צריכים הגנה, למה? הרי יש שלום, שכחנו. ירד ראש ממשלת אנגליה, צ'מברלין, מהמטוס, עם הסכם השלום. I bring you peace. אני אביא לכם שלום. אמר צ'רצ'יל, you bring a piece of paper. משחק מילים, פיס, חתיכת נייר. ובסוף, היטלר כבש כל צ'כוסלובקיה. והמשיר, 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 והמשיר. 56 מיליון הרוגים. דמיינו שיש שלום. אז לכן אמרתי, יצאנו בזול. הרסו את החיים ל-10,000 אנשים. שם רצחו 56 מיליון. דמיון. דמיון חולני. נזהר מהדמיון. אדם מדמיין שהוא בחור טוב וכולם רעים. לא נכון. אתה מציק לאחרים. הוא מדמיין, לא יודע מה. הוא מדמיין שאם הוא הולך לבוש ככה, כולם יסתכלו עליו. אף אחד לא מסתכל עליו, זה לא מעניין אף אחד. הוא מדמיין. כן. איך אפשר להבדיל בין דמיון שהוא טוב לדמיון שהוא רע? קודם חומש. ובודקים כל דבר, ושואלים חברים גם. צריך להשתמש בשכל, לגדל את השכל, לאט לאט, יותר שכל, יותר שכל. אז ילד קטן, יש לו דמיונות, הוא לא חולה. אבל אין טענות, הוא קטן. יושב על קרטון, אני נהג כבאית, בסדר, בסדר. פעם ראיתי ספר, סופר אנגלי, לילדים קטנים, דובידוב. דובידוב בא הביתה, עם קרטון על הראש, עם כפיסים על הקרטון. אומרת לו, אמו, מה זה? קסדת חלל. ומה אתה עושה עם זה? טס לחלל. טס לחלל, כן. אז תחזור מהר, כי שהמרק, שהכנתי לך מרק, לא יתקרח. יוצא החוצה, עומד על גבשושית, סוגר עיניו, קופץ, נוחת על הסוג, טוסיק, אני על הירח. איך זה דומה, הירח? לעל יד הבית שלנו. בית כמו הבית שלנו, על הירח. נכנס בפנים, טוק טוק, אומרת לו, אמא דוב, מי אתה? אני בא מכדור הארץ. יוצא טוב. כי הילד שלי, הוא הלך לירח
וישאיר את המרק. אולי אתה מוכן לאכול את המרק שלו? אז הוא מתקרבל. די אמא, אל תגיע אותי, אני אדעו מילות שלך. זה ספר גאוני. לא דוחים את הילד, לא מליבים אותו, באים לקראתו, אבל הוא ילד. אין טענות. עם הגיל, לומדים שכל. והשכל דוחה את הדמיון. שכל של תורה ושכל הגיוני וכן הלאה. בחור אומר לי, תראה, כן, מה? אני אוהב בחורה, נו, ברוך השם. וגם היא אוהבת אותי, נו, ברוך השם. אז תתחתנו, אז תגיד לה. מה תגיד לה? תגיד לה שאני אוהב אותה, וכיוון שהוא אוהב אותה והיא אוהבת אותי, אני אתחתן. תגיד לעצמך, לא, אני מתבייש. טוב, הולך לבחורה. את מכירה בחור שקוראים לו ככה? אמרתי, איך אתה יודע שהיא אוהבת אותך? אוהב העיניים שלה. ניגש לבחורה. את רוצה שידוך? כן. את מכירה את הבחור הזה? לא, מי זה? אני לא יודעת מי זה. הוא מדמיין. כי זה דמיון נעים שהיא אוהבת אותו. היא לא יודעת שהוא קיים אפילו. אז לכן, היצר הרע הוא רוכב על הדמיון. כי אמרנו, דבר ראשון אמרנו, צריך לדעת שאפשר לנצר את היצר הרע. דבר שני, צריך מלחמה אוויר לדעת שכל הפיתויים של יצר הרע זה שטויות. שטויות. אז מה אנחנו חושבים שזה לא שטויות? דמיון. הדמיון מרמה את האנשים. איך מנסרים את הדמיון? שכל. שב, שב איתך עם עצמך ותראה. אם זה שווה או לא שווה. מה יש לך מזה? כי אחרת אדם כואב לו הלב. למה אני אוותר על הפיתוי הזה? למה אני אוותר על הפיתוי הזה? אני אגיד לאכול לי עוגת אימה. אבל ידידי, הרופא אמר לך שאתה אוכל יותר מדי עוגות. יש לך סוכר, יש לך סכרת. אתם יודעים מי רוצח הכי הרבה אנשים על פני כדור הארץ? הסוכר. יותר מהחבלים, יותר מהמלחמות, יותר הכל, הכל. הסוכר רוצח אנשים. מותר קצת סוכר, כמובן. אנשים אוכלים סוכר. משקה מסוכר. פירות עם סוכר. טוב, פירות זה טוב. עוגות עם סוכר. תה עם סוכר. מסוכר, סוכר, סוכר, סוכר. מהבוקר. אז, על מה דיברנו? אני מוותר על הנאות, אני מסכן. אתה לא מסכן, אתה מוותר על שטויות, אבל התרגלתי לשטויות, אז תתרגל לחזרה שלא צריך כל השטויות האלה. אבל כאן נעשה לי שזה שטויות, ולא, אני מסכן, אנחנו הדתיים מסכנים. כל מה שכיף אסור, כל מה שלא כיף חייבים, חילונים יש להם מזל, בלה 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 בלה, מכירים את זה. הרב, כן, חבר שלי בכיתה, כן, אמר לי לשאול את הרב, כן, כי הוא מתבייש, כן, מה הוא בער לשאול? למה אנחנו הדתיים מפסידים הכל? תראה, תגיד לו, שישאל, חבל, יכול לשאול ישירות רב, ולומר שזה בשביל חבר. טוב, יונת. אנחנו לא מפסידים כלום. זה אבלים. מה שווה? שווה לב טוב, מידות טובות, תורה, מצוות, קדושה, טהרה, זה שווה. כל אלה אבנים. עכשיו קרקע. אבל קודם צריך אוויר. אם אתה לא עושה ריכוך מלמעלה של האויב, אתה לא יכול לשלוח יחידות קרקע. ירסקו אותם. קרקע. ידוע, בהדרגה. אתה רוצה לכבוש שטח האויב, אתה לא יכול לכבוש הכל לבד אחד. כובש חתיכה, נח. איך אומרים? הורגים טורקי אחד, נחים. הורגים עוד טורקי, נחים. עוד טורקי, נחים. זוכים סיירת מרמרה, סיירת
בסדר? חיל הים. שאלת 13. מה? שאלת 13. כן, הרגו 8 תורכים. מפקד הסיירת הוא תלמיד של הישיבה. הוא כבר לא, הוא בסיירת, הוא תלמיד. עכשיו הוא כבר תת-אלוף. טלפנתי אליו, אמרתי לו, יש כוח על הסיירת וזה וזה. אבל לא, אתה לא יודע שהורגים תורכי אחד נחים? ואתה רק לשמונה תורכים בבת אחת. הוא אמר, טוב, טוב, בפעם הבאה אני אזהר. אבל ימר לזכות צהל שלא העיף אותו. לא רק לא העיף אותו, קדמו אותו. זה לא היה כישלון? מה? זה לא היה כישלון? מה? אמרנו, זה לא היה כישלון? זה לא היה כישלון, היה צריך בחינה דיפלומטית. אבל טוב מאוד שיצרו. רק שחררתי את השם שלו. יש שם ספרדי, שוכח שמות. טוב, הקיצור, הולכים בשלבים. אתה לוקח נייר, רושם על הנייר כל הפיתויים שלך, כל היצרים, כל הזבל, הכל. הנייר סובל את הכל, רק לא לשכוח את הנייר הזה בשירותים, ושהחבר'ה יסתכלו, ולא לקנות מחברת ולכתוב על המחברת, חרם של רבינו גרשום, אסור להסתכל על זה, תשמור בכיס. אתה רושם את הכל. אחרי שאתה רושם את הכל, אתה מדרג, מן הקל אל הכבד. מה יהיה לי הכי קל להיפטר? תראה, לא לפגוש, לא להתחבק עם החברה שלי, זה קשה. אבל אני יכול כל יום 400 עוגות, אני יכול. 300 יספיק, וכן הלאה. אתה מדרג מה קל ומה קשה. כל שבוע, דבר אחד. או כל יום, או כל יומיים, לא משנה. מן הקל אל הקל. ניצחת דבר קל, זה קל. יש לך כוח, כל הכבוד, הנה עוד כבוד, הנה נעשה לך טקס. ו... עובר לדבר הבא, שהוא יותר קשה, אבל בינתיים התאמנת, מה שנקרא בצהל, סרגל מאמץ. אתה לא יכול ביום הראשון לרוץ 40 קילומטר עם 40 קילו על הגב, תגיע מת. ביום הראשון, רוץ קילומטר, קילו על הגב. יום שני, 2 קילומטר, 2 קילו על הגב. היה איש באתונה, סחב על הכתפיים, פער, אמרו לך, עשית את זה. קניתי עגל קטן, שמתי על הכתפיים. כל פעם הלכתי איתו, גדל, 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 נזפה. טוב, אני לא מאמין לסיפור הזה, זה לא יכול להיות. אבל העיקרון ברור. זה נקרא בצהל סרגל מאמץ. אז תתחיל בדבר קטן. זה הכי קל. יום, יומיים, שלוש, הצלחת, וי, נקודה, תן לך פרס, אבא בתור, אבא בתור, אבא בתור. יכול להיות שבינתיים משהו ייפול אחורה. בסדר, חוזר, זה הכל. תוכנית הדרגתית. מה הכי קל להיפטר? מה הכי קשה? מן הקל אל הכבד. ולא הכל בבת אחת. אמרנו, הורגים טורקי, נחי. עוד טורקי, נחי. זה פתגם שנשאר לנו ממלחמת העולם הראשונה. כשהיינו בצבא הבריטי, בארץ, לוחם נגד הטורקים. גדוד נהגי הפרדות, היינו נהגי פרדות. בסדר, שיהיה. מן הקל אל הכבד, זה הכל. אפשר הכל בבת אחת. זה בלתי אפשרי. אלא, אחד, עוד אחד. זה כלל פשוט. מן הקל אל הכבד. ואתה מצליח, יש לך גאוות יחידה, אתה שמח, הנה הצלחתי, אבל בתור טיפה יותר קשה, ובינתיים אני צובר גבורה, זה הכל, נייר, מסדרים וכו'. יש אמרו, אל תסדר יותר מדי דברים, 13 דברים, מספיק, ועכשיו, עזוב, 13 דברים, מן הקל אל הכבד. כל אחד שבוע, 13 שבועות. בסוף 13 שבועות, חוזר לראשון, כי בינתיים נחלש.
4 כפול 13, 52 שנה. לוקח דף, התגברתי, עיגול, או X, לא התגברתי, X. לא, היום היו לי 8 עיגולים, 2 X'ים, כל הכבוד. מחר יותר טוב, מחר יותר טוב. משל, מה הדבר דומה? יש אדם, הוא רוצה לעשות דיאטה, הוא שמן, משוקן להיות שמן. רוב האנשים שמנים, רוב האנשים סובלים מהשמנת יתר, אוכלים זבל וזבל. אז יש דיאטות, דיאטת הפלא, בלה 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 בלה, זה יעלה לך 7,000 שקל, בלה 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 בלה. כל הדיאטות האלה, הצד השווה שבהם, זה לא מועיל כלום. הוא שוקל 80, דיאטה אכזרית 60, הצליח, נשבר, יהיה 90. בארצות הברית, כל יום מוציאים על דיאטות, כמה? מה? 300-500 מיליון. כל יום. וכל הדיאטות האלה, זה לא שווה כלום. אלא מה? קנה פנקס, 2 שקלים. עיפרון, שקל. משקל, 30 שקל. ביד שנייה, 3 שקלים. משקל. אתה שוקל בבוקר. בבקשה, עד מחר תרד 10 גרם. 10 גרם. מה זה 10 גרם? נראה, זה חצי ופל. תאכל חצי ופל פחות. 10 גרם. כמה זה יוצא בסוף חודש, 10 גרם? 300 גרם. 10 גרם כפול 30, 300 גרם. אחרי שנה, כמה זה יוצא? 300 כפול 12, 3.6 קילו. אחרי 10 שנים, 36 קילו. גמרנו. אתה יכול גם לרדת כל יום 100 גרם. בסוף החודש, 3 קילו. לא, קודם תהיתי בחשבון. 300 זה 3 קילו לשנה. 10 שנים, 30. אתה יורד כל יום 100 גרם, בסוף החודש, כמה זה? 3 קילו. בסוף השנה? 36. שנתיים? 72. 3 שנים? 106. אתה כבר שלילי. מה זה 100 גרם? זה שטויות 100 גרם. תרד 100 גרם. לאט, לאט, בהדרגה. תוך שנה אתה מוריד 36 קילו. זה מספיק. אתה רוצה להוריד 10 גרם, בסדר. ייקח לך כמה שנים. אבל זה איטי מתמיד. רק לא להתבלבל. גם בשבת. לא להיות זולל וסובל. יש אומרים, קלוריות של שבת לא משמינות, כי יש נשמה יתרה. זה ודאי אמת, הבעיה היחידה שהקלוריות לא יודעות את זה. כי הם לא למדו במכינה, הם לא, הם סתם מטומטמות, אז הם לא יודעות שזה משמינות. בהדרגה. זה הסוד. אתה רוצה להיות רופא, ייקח 10 שנים. בהדרגה. אין דילוגים, אין קפיצות, אין ניסים. וגם כשהולכים בהדרגה, לפעמים נופלים אחורה. לא נורא. אכלת תונוגות, אל תגיד, נשברתי. לא, עצור. מעכשיו, תתפוס את עצמך. טוב, אני צריך ללכת. הבנתם את העיקרון. א', לדעת שזה אפשרי. ב', לדעת שהיצר הרע הוא אומר שטויות בעזרת הדמיון. דבר שלישי, תוכנית. תוכנית נקרא תוכנית התנהגותית. פשוט מאוד. אתם מתייצבים עוד שנה, כולכם צדיקים מופלגים.
לפקודה שלי. קדימה. צד. טוב.